בוקר טוב לכולם. מה נשמע? טוב, לא כזה בוקר, כבר 11:30, אבל יום שבת אז סוג של בוקר. אנחנו עושים ניסיון ראשון של לייב פיד בפייסבוק. אני נמצא בגינה האחורית של הבניין שלי, אז הכל פה מבולגן ולא באמת מטופח. מקווה שאתם שומעים אותי טוב, אני בלי מיקרופון, זה הכל ישירות מהטלפון, מהמיקרופון של הטלפון. אז אני אשמח לשמוע אם אתם אומרים תגידו אם אתם שומעים טוב או שלא, ואז אני יודע אם אפשר, אם צריך לשים מיקרופון, אם אפשר להישאר ככה. ואני גם בודק באותו זמן על הטאבלט שהכל נראה סביר. אז בוקר טוב לכולם, מה נשמע? מקווה שהתעוררתם, יום שבת. אני גם לא יכול לצעוק כי יש פה שכנים כאן לידי, אבל אני מקווה שאתם שומעים אותי טוב. אבל שוב, תגידו במידה ואתם לא שומעים טוב, או שצריך לשנות משהו בסאונד, אני אנסה לחבר מיקרופון וננסה. אז נחכה עוד כמה דקות ככה שאנשים יצטרפו, כי ככה הודעתי ממש בשנייה האחרונה לגבי הלייב וידאו הזה. אבל אני אגיד באופן כללי בינתיים מה אנחנו עושים פה. אז קודם כל יש פה איזשהו סוג של מפלצת לידי. אהלן סוף, מה קורה? יש פה איזשהו סוג של מפלצת לידי, זה בסך הכל עמוד תאורה, ויש עליו פה למעלה AD600, לצידו AD360, לצידו TT685. ובגלל שכבר אין כל כך מקום על החצובה הזאת, אז יש פה גם בצד את ה-AD200 החדש. וגם אותו אחר כך אני אשים על החצובה ונראה בעצם מה את כל העוצמות. ושם, אני לא יודע אם אתם רואים, אני אראה לכם מפה. יש פה את המד אור החדש של סיקוניק. הדגם שלו הוא L858D. מה שמיוחד בו בתכלס זה שהוא יודע גם למדוד high-speed sync, וזה מה שמאפשר לי לעשות בעצם את כל הבדיקה הזאת ולבדוק איך כל הפלאשים האלה משתווים אחד לשני ב-high-speed sync, כי ב-high-speed sync הפלאש בעצם במקום לראות פולס אחד שלו, הוא יורה הרבה פולסים קצרים בשביל להאיר את הפריים כמו שצריך, ובעצם זה מאמץ הרבה יותר את הפלאש, ולכן כל המדידות העוצמות הרגילות שעושים במצב לא high-speed sync הן שונות מהמצב הזה, ואז זה מה שאני בעצם רוצה לבדוק. אני רוצה לבדוק איך הפלאשים האלה מתפקדים ב-High Speed Sync. ובואו נראה. קודם כל. תכירו את הבחור החדש. חתיכת גודל יש לו. הוא עובד עם touch screen. יש לו כל מיני אפשרויות מטורפות שאפילו אני עדיין מנסה להבין באופן מלא איך מתפעלים אותם. וזהו, בעצם הוא מאפשר למדוד, כמו כל מדור, הוא מאפשר למדוד את האור הסביבתי, הוא מאפשר למדוד אור של פלאש, ויש לו גם מצב חדש של High Speed Sync, ויש לו גם מצב שנקרא FDA, שזה Flash Duration Analysis. בעצם הוא מודד את זמן ההערה של הפלאש, אבל זה לא כל כך קשור ל-High Speed Sync, זה דווקא מתאים יותר לצילומים של סטודיו. וזהו, אז בעצם שמתי אותו על מצב high-speed sync. אז אפשר לעשות ככה קודם מדידה ראשונה של כל התאורה הסביבתית שיש פה. אז ככה מכמה בדיקות ראשונות שעשיתי קודם, אני עשיתי מדידה. אני יודע קודם כל שאני רוצה לצלם בסביבות F1.4. זה אחד השימושים העיקריים ל-high-speed sync, שאפשר לצלם בצמצמים פתוחים עם פלאש באור יום, כי יש הרבה אור מסביב. אז זה השימוש העיקרי ל-high-speed sync בחוץ. אז אני יודע שאני רוצה לצלם ב-F1.4, אז שמתי אותו על מצב מדידה של אור סביבתי. אני לוחץ פה בצד על מדידה. כרגע הגדרתי אותו שאני נמצא על איזו 50, אני מנסה לרדת לאיזו הכי נמוך שיש לי במצלמה. מהירות ריס כרגע מוגדר פה על 3200. וכשאני עושה מדידה, אז תלוי בזווית שאני מכוון אותו, אם אני מכוון אותו ישירות לשמש או לא. מקבל 1.6 או 1.4, שזה בדיוק הצמצם שאני רוצה לצלם. אז אני יודע שאני הולך להיות על צמצם של, סליחה, על איזו 50,
מהירות ריס של 3200 וצמצם של 1.4. אז אני הולך לשים אותו בחזרה לחטיבה. אוקיי, אז למעשה, כשאני שם אותו שם על החצובה ומכוון אותו לכיוון שלי, לכיוון שאני הולך לצלם ממנו, אז הוא אומר לי שאני על צמצם 1.1, שזה בסדר לי, כי אם אני רוצה לצלם ב-1.4 ואני רוצה לגרום לכל האור הסביבתי להיות קצת חלש יותר, אז אני רוצה שהוא יגיד לי מדידה נמוכה יותר, אני רוצה שהוא יגיד לי מדידה שהיא לא 1.4 אלא נמוכה יותר, וזה בסדר בעצם. ואם עכשיו אני אקח את המצלמה, אני בכלל מקבל את הטריגר, אני שם אותו על 3200, מהירות ריס צמצם 1.4 ואיזו 50 כמו שהגדרתי במדור, ואני מצלם תמונה, אז בעצם אני רואה חשיפה של התאורה הסביבתית שהיא לא נכונה ב-100%, היא דווקא חשוכה יותר, שזה בסדר, זאת הבדיקה שאני רוצה לעשות, אני רוצה לראות איך אני מחשיך את התאורה הסביבתית, ושהפלאשים פה בצד, פלאש אחד כמובן בכל זמן נתון, ייתנו לי את התאורה העיקרית, את ה-key light, את ה-main light, איך הם ייתנו את זה על המדור, ואז הוא בעצם ימדוד לי ויגיד לי אם התאורה שלי נכונה. אז עכשיו כמובן שבדיוק השמש ירדה והשמש משתנה פה כל הזמן, אז כמובן שהבדיקה היא לא 100% מדויקת כי אנחנו נמצאים בחוץ, אבל ככה זה תמיד כשנמצאים בחוץ. אז אני אעשה בדיקה אחרונה, אני אעשה מדידה במדור ואראה מה הוא אומר לי שהתאורה סביבתית עכשיו. אולי בדיוק, אז השמש חזרה, המדור אומר לי שהתאורה הסביבתית היא 1.1, שזה בעצם אומר לי שאם אני מתכנן לצלם ב-F1.4, אז הוא אומר לי התאורה הסביבתית שלך לא מתאימה לזה, התאורה הסביבתית היא בחשיפה נמוכה יותר, וזה בסדר. אני בכוונה אגב חוזר על הדברים שלי כמה פעמים, כי כל פעם אנשים מצטרפים ועוזבים, אז שיבינו בכלל מה קורה פה. וזהו, אז בכוונה כיוונתי את החשיפה הסביבתית שהיא תהיה ב-under exposure, ואני הולך עכשיו לצרף למעשה את הפלאש הראשון. אז ככה, אז נתחיל דווקא מהספיד לייט, אני רוצה להתחיל דווקא מהפתרון הפשוט יותר והזול יותר והנפוץ יותר לכולם. הספיד לייט שלי הוא על גרופ C, ואז כאן גם במשדר, שאתם כמובן לא רואים את המסך שלו בגלל כל התאורה שיש פה בחוץ, אז אני שם רק את גרופ C על חשיפה מסוימת. נתחיל כרגע מ-1 חלקי 8, וננסה לראות איזה חשיפה הספידלייט הרגיל נותן בחוץ ב-High Speed Sync, נראה איך הוא מתמודד עם זה. ואגב, כרגע אני שם אותו על 35 מילימטר, בכוונה, כי אני רוצה אחר כך להשוות אותו גם ל-AD200 ב-35 מילימטר, עוד מעט אני אשים אותו גם ב-200 מילימטר, כדי שייתן לי קצת יותר עוצמה מרוכזת על מד האור, ונראה איך זה מתנהג. סבבה, אז אני הולך ללחוץ על מד האור, להגיד לו שאני הולך להתחיל את המדידות שלי עכשיו. בוא נראה מה קורה. טוב, אז דבר ראשון שחשוב לעשות זה לזכור להחזיר את מד האור ממצב של מדידת תאורת האמביאנט, כלומר כל מה שנמצא כרגע מסביבי, לתאורה של הפלאש. אז העברתי אותו ממצב של חשיפת אמביאנט למצב של היי ספיד סינק, ועכשיו אני הולך ללחוץ על הכפתור בצד כדי להגיד לו להתחיל למדוד. סבבה. לחצתי על הכפתור בצד, אני הולך להתחיל למדוד. דווקא הפעם ב-High Speed Sync אני לא הולך ללחוץ על הכפתור של הטסט, כי הכפתור של הטסט נותן רק פולס אחד של אור, ומצב של High Speed Sync צריך לתת, הפלאש נותן הרבה פולסים קטנים של אור. אז בעצם אני רוצה לתת את ה... אם אני לוחץ על הטסט זה לא בדיוק המצב שאני רוצה למדוד, רק המצלמה יכולה להגיד לטריגר שעכשיו הוא נמצא במצב High Speed Sync, ולכן בשביל למדוד את התאורה לטריגר אני חייב לצלם, ממש לצלם תמונה ולא סתם ללחוץ על הטסט. אז אני מכוון, אני לא ממש חייב לכוון את המצלמה אל הטריגר, אבל סתם בשביל הקטע. אז אני מכוון לטריגר, לוחץ על השאטר. יפה, ועכשיו ירינו תמונה מהספיד לייט, מה-TT685 של גודוקס, שאמרנו שהוא נמצא על 1 חלקי 8, והעוצמה שקיבלנו היא 1 חלקי 3, F1.3, זה לא בדיוק העוצמה שאני רוצה לצלם בה, אני רוצה לצלם ב-F1.4,
אז אני מגדיל טיפה את העוצמה, אנחנו נמצאים כרגע בספידלייט על 1 חלקי 8 פלוס 0.3. קיבלנו חשיפה של F1.4, זה בדיוק החשיפה שאני רוצה לצלם בה. אז אם עכשיו אני לוקח את המצלמה, אני מצלם את הטריגר, בעצם אני מקבל, כמובן שאתם לא רואים פה אבל תאמינו לי, אני מקבל חשיפה נכונה על הטריגר, כי הפנים של הטריגר נמצאים בצל, מה שמאיר את הטריגר זה הפלש שנמצא פה, ואני אקבל חשיפה נכונה על הטריגר. בעצם זה אומר לי שככה במצב יחסית שפוי, אבל עדיין שמש, כאילו אני נמצא פה קצת בצל וקצת בשמש, אז זה מצב שהוא מעורב ולא מצב קיצוני בטירוף, אבל עדיין הפלש צריך קצת להתאמץ כדי להגיע לחשיפה נכונה. אם הייתי רוצה לסגור קצת את הצמצם יותר, הייתי צריך להגדיל עוד את העוצמה של הפלש. אז יצא לנו שהתוצאה בשביל להגיע לצמצם של F1.4 עם הספידלייט הזה היא 1 חלקי 8 פלוס 0.3. אז תרשמו את זה בצד, כי אני כרגע תפוס עם פה כל מיני ציודים וכאלה, ובואו נעבור עכשיו ל-AD360. שה-AD360 הוא בהחלט חזק יותר מספידלייט. אבל אמרתי קודם שאני רוצה גם לעשות את אותו ניסיון עם זום של 200 מילימטר, אז בואו נשנה. שיניתי את הזום של הראש של הספידלייט ל-200 מילימטר, זה אומר שאת כל האור שהוא עכשיו מפזר על אזור גדול, הוא מרכז אותו לנקודה אחת מאוד קטנה, שהיא כרגע ממוקדת על מד האור. ואני הולך לראות מה הולך להיות בעצם ההבדל בעוצמה שאני צריך לעשות. כלומר, אני עכשיו אצטרך להוריד קצת את העוצמה שלו, בגלל שכל האור מרוכז לנקודה אחת, אז אני הולך להוריד את העוצמה שלו. אני רוצה לראות מה ההבדלים בעצם בין 35 מילימטר ל-200 מילימטר. נותן לחיצה נוספת על הטריגר, מצלם תמונה. סליחה, לא על הטריגר, על המד אור, יש יותר מדי מושגים, אני קודם מתבלבל. אז יצא לנו F1.6 במד אור, זאת אומרת שאני יכול להוריד קצת את העוצמה שלי בספידלייט. אני עכשיו נמצא על 1 חלקי 8, זה עדיין גבוה מדי למה שאני רוצה לצלם בו, אני רוצה לצלם ב-F1.4. עשיתי עוד מדידה, עדיין נמצא על F1.6. אוקיי, עכשיו אני נמצא על 1 חלקי 16 ושליש, כלומר 1 חלקי 16 פלוס 0.3, בזום של 200 מילימטר. בעצם זה מראה לכם איך שברגע שאתם מגדילים את הזום על הספידלייט, העוצמה שלכם גודלת, אבל אלומת האור קטנה ונהיית מאוד מרוכזת. אז יצא לנו 1 חלקי 8 ושליש במצב של 35 מילימטר, ו-1 חלקי 16 ושליש במצב של 200 מילימטר, ובעצם הבדל של סטופ, כלומר הרווחתם סטופ בזה שסגרתם את האלומה של האור מהספידלייט. סבבה, תודה רבה ספידלייט, אני יכול לקבות את הספידלייט הזה. יש לי כאן בצד AD360, אני אסובב אתכם כדי שתראו אותו. אוקיי, סבבה, אתם רואים? אז הוא נמצא פה AD360, יש עליו רפלקטור הרגיל, רפלקטור 5 אינץ' של ה-AD360, גם הוא כמובן מכוון אל המדור. ה-AD360 נמצא על קבוצה אחרת, לא רציתי להרבב בין הקבוצות, רציתי שלכל פלש יהיה קבוצה משלו. סבבה, אז בואו נתחיל סתם במדידה של 1 חלקי 32, נראה איזה ערך זה נותן לנו במדור. אז איפסתי את המדור, אמרתי לו אני הולך להתחיל לעשות מדידה חדשה. אוקיי, אז ב-1 חלקי 32 עוצמה, 1 חלקי 32 עוצמה, קיבלנו F1.6 ב-1 חלקי 32 עוצמה, ב-AD360. זה אומר שאפשר לרדת עוד, הפלש ממש לא נמצא באיזשהו מצב שהוא מתאמץ בו. ירדתי ל-1 חלקי 64 ושליש, בואו ננסה. עכשיו אומר לי שהחשיפה היא באנדר. אחד הדברים ששמתי לב לגבי המדור הזה זה שבהיי ספיד סינק קצת קשה לו למדוד צמצמים פתוחים, שזה תכלס די מצחיק, כי כל הרעיון של לצלם בהיי ספיד סינק זה שאנחנו רוצים לצלם בצמצמים פתוחים בחוץ. אז 1 חלקי 64 עוצמה ושליש זה קצת נמוך מדי בשבילו. אני נותן עוד בדיקה, אני חוזר שוב ל-1 חלקי 32 גם ב-1 חלקי 32 הוא פתאום אומר לי אנדר, כלומר, המד אור הזה יש לו קצת, באמת שהוא לא כל כך עקבי בבדיקות שלו מבחינת הספיד סינק, אני שם לב לזה שהוא הרבה יותר מתקשה בזה.
אוקיי, אז שוב אני נמצא כרגע שוב ב-1 חלקי 32 עוצמה, והוא אומר לי F1.6, אבל זה לא המצמצם שאני רוצה לצלם בו, אני רוצה לצלם ב-1.4. אז אני מוריד ל-1 חלקי 64 ו-0.7, אני מקווה שאולי בטווח הזה הוא כן יצליח למדוד. לא, אז אני רואה שמשום מה ב-AD360 הוא לא מצליח למדוד מתחת ל-1.6. אבל בגלל שב-1 חלקי 32 עוצמה אני נמצא ב-1.6, אני יודע שאני יכול לרדת בשליש סטופ. בשליש סטופ זה אמור להיות חשיפה נכונה במד אור. אוקיי, אז כמובן ששוב, ברגע שאני יורד בשליש סטופ הזה, אני נמצא על 1 חלקי 64 עוצמה פלוס 0.7. המד אור אומר לי שזה באנדר, שהוא לא יכול למדוד ערכים כאלה נמוכים. שזה קצת חבל וזה קצת מעצבן, כי כל מה שמד האור הזה אמור לעשות זה למדוד אור בצורה טובה, ובהיי ספיד סינק, זה היה כל ההכרזה המגניבה שלו. שהוא יודע לעשות שאף מד אור אחר לא יודע לעשות, והנה הוא לא עושה את זה כזה טוב. אז אני הולך לבדוק את זה קצת יותר לעומק. אז בסופו של דבר יצא לנו שבאיתי 360, אנחנו נמצאים ב-1 חלקי 64 עוצמה פלוס 0.7. זה העוצמה שנותנת לנו צמצם של F1.4. סבבה, ובואו נעבור ל-AD600, הבחור הגדול שנמצא לנו כאן. ה-AD600, אני אסובב כדי שתוכלו לראות, ה-AD600 גם נמצא על, עם רפלקטור הרגיל שלו, זה רפלקטור 7 אינץ', לא רפלקטור 5 אינץ' כמו ה-AD360, אז כמובן שהבדיקה הזאת היא לא מדויקת, כי אנחנו לא משתמשים באותו מודיפייר לשני הפלאשים האלה. אז אנחנו בעצם מסתכלים פה על בדיקה של העוצמה נטו, אנחנו לא מסתכלים על הפיזור של האור, רואים אנחנו לוקחים את כל האור ומרכזים אותו לתוך מודיפייר אחד, אז האם הפלאשים האלה זהים, אלא עם הפלאש החשוף הרגיל, בלי שום דבר, לראות את העוצמה שלו. סבבה, אז ה-AD360, שמתי אותו על קבוצה D, ואני אפעיל אותו כרגע. אני אשים אותו גם על 1 חלקי 32 עוצמה, כדי שנראה את העוצמה שלו ביחס ל-AD360. אני אלך ללחוץ שוב על המד אור כדי שימדוד. אוקיי, אז ב-1 חלקי 32 עוצמה, קיבלנו, האמת שזו מדידה קצת מוזרה, אבל זה עדיין מעניין, ב-1 חלקי 32 עוצמה קיבלנו את המדידה שרצינו לקבל, את F1.4. אני עושה עוד מדידה בשביל הבדיקה. כן, עדיין קיבלנו F1.4, אז מה שהיה 1 חלקי 16, אני אגיד לכם בדיוק איזה מדידה זאת הייתה, מה שהיה 1 חלקי 64 פלוס 0.7 ב-AD360, דווקא ב-AD600 זה 1 חלקי 32, כלומר ה-AD צריך להיות בעוצמה קצת יותר גבוהה משום מה, אפילו שהוא פי 2, כמעט פי 2 בעוצמה שלו בוואט לשנייה. אני עושה עוד בדיקה פשוט כי התוצאות פה מאוד מוזרות. אוקיי, אז עכשיו פתאום ה-AD600 החליט שהוא מתעורר והוא נותן לי חשיפה של 1.6. אז אני מוריד קצת את העוצמה שלו, עדיין 1.6, עכשיו נמצא על 1 חלקי 64 עוצמה ב-AD600, עדיין 1.6, אני אוריד אפילו עוד יותר את העוצמה. אוקיי, ב-1 חלקי 128 ופלוס 0.3 קיבלנו עוצמה של F1.4 על מד האור שלנו. עכשיו התוצאה הזאת קצת יותר הגיונית, שב-AD600 זה 1 חלקי 128 פלוס 0.3, וב-AD360 זה 1 חלקי 64 פלוס 0.7. אז עכשיו אפשר באמת לראות שה-AD600 מתאמץ פחות מה-AD360. סבבה, ולמעשה עוברים לחלק המרגש של הבדיקה, שזה ה-AD200, שמתי עליו כרגע את הנורה החשופה. בואו נוריד את ה-AD600 כדי שיהיה לנו מקום. יש הכבד בעולם. אוקיי, ואני שם את ה-AD200, מבריג אותו, מכוון אותו בדיוק אל מד האור. סבבה, ואני לוקח גם את הרפלקטור, לוקח גם את הרפלקטור של ה-AD360 ושם אותו על ה-AD200 כדי שתהיה לנו בדיקה נכונה וכמה שיותר קרובה אחד לשני. סבבה, ונפעיל את ה-AD200. יפה,
ה-ID 200 פועל. ה-ID 200, סליחה שאני יוצא רגע מהפריים, ה-ID 200, ה-ID 200 נמצא על קבוצה B. מעולה, אז אני מקבל את כל שאר הקבוצות האחרות. קיבלתי את כל שאר הקבוצות האחרות, הפעלתי את קבוצה B, אני נותן לו טסט בשביל לראות שהוא באמת עובד. סבבה. עובד. אוקיי, אני אתן לו עוצמה כרגע של 1 חלקי 8, סתם ככה נתחיל מזה ונראה איזה מדידה זה נותן לנו. חצי על מדעור כדי שייתן לנו מדידה. סבבה. אני, מתוך הרגל אני כאילו מסתכל במצלמה, זה פשוט הרגל נוראי. המדור אמר לנו חשיפה שהיא באנדר, כלומר העוצמה של 1 חלקי 8 ב-AD200 עם הנורה החשופה לא מספיקה למדור הזה בשביל למדוד, שזה שוב משהו מאוד מעצבן. אני עולה לעוצמה של 1 חלקי 4. אוקיי, אז ב-1 חלקי 4 הוא מצליח למדוד, אבל הוא מודד F2. אני לא רוצה לצלם ב-F2, אני רוצה לצלם ב-F1.4. אז אני יורד קצת בעוצמה. 1 חלקי 8 ושליש. 1 חלקי 8 ושליש הוא נותן לי מדידה של F1.8, זה לא מה שאני רוצה לצלם, אני יורד עוד קצת ל-1 חלקי 16 ושליש, אבל ב-1 חלקי 16 ושליש המדור הזה שוב מתחיל לעצבן ולהיות מציק, והוא אומר לי שהערך הזה נמוך מדי בשביל למדוד. אז להגיד לכם את האמת, המדור הזה, אני לא מבין מה הסיפור ולמה הוא לא מצליח למדוד, כי בפלאשים אחרים שמדעתי הוא דווקא כן מצליח להגיע למדידות של F1.4, אבל בפלאשים מסוימים הוא נותן איזשהו, יש לו איזשהו הבדל והוא לא מצליח להגיע לאותן מדידות של ערכים נמוכים. אז אפשר בשביל הבדיקה לעלות ל-F2, כלומר שאני ארצה לצלם ב-F2, אני משנה את הערך הזה במצלמה שלי, ונחזור לבדיקה הזאת גם ב-AD200 וגם ב-AD360. אז אוקיי, אז ב-AD200 אנחנו נמצאים הנורה החשופה. כדי להגיע ל-F2 אמרנו שאנחנו צריכים להיות ב-1 חלקי 4 עוצמה, אז ב-1 חלקי 4 עוצמה הסקוניק, המדור אומר לי שצריך להיות ב-F2, זה בדיוק הצמצם שאני רוצה לצלם בו במקרה הזה. ובואו נחזור ל-ID360 כדי לראות איזה ערך הוא נותן לי בשביל F2. אוקיי, אז ה-ID360 נמצא על קבוצה A. אני שם אותו על 1 חלקי 8 עוצמה, בואו נראה מה קורה. אוקיי, אז יצא לי בדיוק מה שרציתי. ב-1 חלקי 8 עוצמה ב-AD360 אנחנו מקבלים את אותה עוצמה שקיבלנו ב-High Speed Sync. סליחה, ב-AD200 זה עוצמה של 1 חלקי 4 וב-AD360 זה עוצמה של 1 חלקי 8. כלומר ב-High Speed Sync ה-AD200 מתאמץ סטופ אחד יותר מה-AD360. ואתם רואים שזה לא ממש כמו שאנחנו לא נמצאים ב-ISP-Sync, שלא ב-ISP-Sync יש ביניהם הבדל רק של שליש סטופ לטובת ה-AD360, אבל ב-ISP-Sync יש לשניהם הבדל של סטופ, שזה מעניין אגב. אפשר לעשות את אותה בדיקה גם עם ה-SpeedLight. בואו נראה איזה תוצאה אנחנו מקבלים ב-SpeedLight. SpeedLight אמרנו שהוא בקבוצה C. נשים אותו על חצי עוצמה רק בשביל הבדיקה. ואני חוזר ל-35 מילימטר, שוב כדי להשוות את זה לראש הספידלייט של AD200, אבל עוד שנייה אני אראה אותו. אז קודם כל ב-35 מילימטר ב-TT685 מקבלים F1.8, ובשביל להגיע ל-F2 אנחנו צריכים לעלות יותר את העוצמה. עדיין לא קיבלנו עוצמה של F2. אני עכשיו נמצא על עוצמה מלאה ב-TT685, בואו נראה. אוקיי, ב-TT685 בפול עוצמה אנחנו מקבלים 1.6, שאני אפילו לא מצליח להגיע ל-F2 כשהראש של הספידלייט חשוף, אבל אני נמצא פה ב-35 מילימטר, אז בואו נראה מה קורה אם אני עולה ל-200 מילימטר. סבבה, עליתי ל-200 מילימטר, אני עדיין בפול עוצמה ב-TT685 וצריך להתחיל ללחוץ שוב על הכפתור. אוקיי, ב-200 מילימטר בפול עוצמה ב-TT685 קיבלנו F2.2, אז אפשר קצת לרדת בעוצמה כדי להגיע ל-F2.
נמצא עכשיו, אני הראתי בחזרה לחצי עוצמה כי העליתי את הזום ל-200 מילימטר. הצלנו F2.2, אני יורד עוד קצת בעוצמה. אוקיי, עכשיו קיבלנו F2. ב-1 חלקי 4 פלוס 0.7 על ה-TT685 קיבלנו חשיפה של F2, שזה מה שכיוונו אליה. סבבה. ובהשוואה לפלאשים האחרים, אז אוקיי. AD360 צריך להיות ב-1 חלקי 8 עוצמה, AD200 צריך להיות ב-1 חלקי 4 עוצמה, ו-TT685 ב-200 מילימטר זום, ששימו לב שזה זום די גבוה, צריכים להיות ב-1 חלקי 4 עוצמה ו-0.7. אז אנחנו רואים באמת את ההבדלים בין שלושת אלה שכמה שצריך יותר להתאמץ. בסדר. סליחה לכל למי שהווידאו הזה הוא קצת טכני בשבילו, המטרה היא בעצם לבדוק ממש את העוצמות של כל הפלאשים האלה. ואפשר, אני יכול אחר כך לתת הסבר שהוא קצת פחות טכני ופחות יותר בעברית. בסופו של דבר למעשה אני רק רוצה להשוות את העוצמות של הפלאשים האלה בהיי ספיד סינק. סבבה, אז למעשה זאת הבדיקה. אם יש לכם שאלות אתם מוזמנים לשאול. אני אשאר לברבר פה קצת עוד פה ושם כדי שיהיה לכם זמן לשאול שאלות. אבל זה למעשה מה שאנחנו רואים. אנחנו רואים שבהיי ספיד סינק צריך לעלות לעוצמות שונות, וההבדלים בין הפלאשים הם גם שונים. אפילו שההבדלים בין הפלאשים בעוצמות שהם לא היי ספיד סינק הן שונות, אז ברגע שאנחנו עוברים להיי ספיד סינק אנחנו בעצם מקבלים תוצאות שונות, כי הפלאש צריך להתאמץ יותר. אז מקווה שנהנתם. אם יש לכם שוב שאלות לפני שאנחנו סוגרים את הלייב וידאו הזה, אז תרגישו חופשי. שוב מצטער שזה מאוד טכני ומאוד ככה מספרים ומושגים ובלגנים, אבל בשביל זה אני פה ובשביל זה הקבוצה פה, ותרגישו חופשי לשאול איזה שאלות שאתם רוצים ואני אשתדל לענות. זהו, אני אעשה עוד כמה בדיקות קטנות פה וצילומים. אם יש לכם שאלות תרגישו חופשי לשאול בתגובות לוידאו הזה אחרי שהוא כבר לא יהיה לייב, ונשתדל לענות. ביי.